חודש אב, כתבה ריקי זקן. חודש אב, 11 מ-12. חודש אב, חודש נהדר. אל החופש צועד לגדול, אל החופש צועד בגדול, לטבול בים הכחול. אני והשמש וכל החברים הטובים מחופש גדול נהנים. לשנה הבאה מתכוננים, כוחות של חופש אוספים, כוחות מחודשים. לקראת שנה חדשה ואחרת, לקראת שנה מוצלחת ובוגרת. חודש אב, 11 מ-12. חודש אב, חודש נהדר.